זזנו אחורה, מטר אחורה אתם תראה, אתם תראה. עדיין תתפיסי את התמונה המלאה. אתם ככה, כרגע מפריעים לנו. לעמוד. תעשה תמונה. ונמשיך לעד. כולם, ותודה שאתם פה. אתם התקווה שלנו בימים הקשים האלה. אני שירה, אמא... בבקשה, תעדכנו. נו, הגיעו? בבקשה, תגיד שאתם בסדר. בלגן כאן. אבא, מישהו הגיע? הם עוברים בית בית, יורים, נכנסים לבתים. יצאו מהבית אבא? הם צועקים על הוואקבר. 9:58, סימן שאלה. בתים עם המשפחות שלהם סוף סוף מתחבקים עם היקירים שלהם. אדוני ראש הממשלה, במשך שנה אמרת שתעשה הכל כדי להחזיר אותם הביתה. בשביל כרמל,